ואנחנו, אתם רואים, הספקנו הרבה בזמן הטיול הקיצי בתל אביב, כדי שלא תחשבו שרק לתל אביב יש מה להציע. תוצרת היין הישראלית, גם זו ששותים במרכז הארץ, היא כמובן שלנו, של הצפון. עכשיו יש לה גם תואר חדש, אנחנו מנצלים את ההזדמנות כדי לזמן יין לאולפן. ערב טוב לעדי בר גולן, מנהלת שיווק באירועים ביקב אדיר. ערב טוב. אז קודם כל, מדליית זהב ומדליית זהב כפולה. זה האירוע שאנחנו נכון, מציינים. נכון. ספרי לנו קצת. אנחנו זכינו בתערוכה היוקרתית שקוראים לה וינוס 2011 במנדוזה בארגנטינה. אחת התערוכות הכי יוקרתיות שיש, השתתפו בה 24... ובכלל במנדוסה לא קל לזכות בתיארים על יין. השתתפו בה 24 מדינות, ואנחנו זכינו במדליית זהב כפולה ליין בשם TBR, שזה בעצם מהדורה מוגבלת שהוצאנו לשלושה יהלומנים ישראלים, והוצאנו בסך הכל סדרה של 1,000 בקבוקים. מעבר לזה, זכינו במדליית זהב לשירה שלנו 2009, שהוא מסדרת כרם בן זמרה, הוא יין מעולה, והוא נמכר לקהל הרחב במרכז המבקרים שלנו. יש לנו אותו פה. כן. ובערך באותו זמן, בזמן שזכיתם בארגנטינה, ציינו בארץ את ט"ו באב ואת פתיחת הבציר, וגם שם השקתם יין חדש. נכון. השקנו את השרדונה שלנו בחגיגה יוונית. תספרי לי קצת על היין, כי זה נראה לי משימה מאוד קשה ליינן להחליט מה משיקים ביחד עם חג האוהבים. אז היין מאוד מתאים, כי הוא קליל והוא נהדר. הבאתי לך לטעום. כן, אנחנו מיד. הוא יוצר בחלקת הפלטו שלנו, שבעצם פלטו זה חלקה ישרה, ששם אנחנו מגדלים את הענבים המשובחים שלנו. הוא בעצם 700 יחידות, ייצרנו 700 יחידות בלבד, 700 בקבוקים. שנה הבאה אנחנו מקווים לייצר יותר. השקה הייתה מאוד מוצלחת, הגיעו מעל 400 איש. שמחנו בשמחתם והם שמחו בשמחתנו בערב יווני. נראה לי שאחרי כל אלו אנחנו חייבים לגימה. לחיים. צריך לספר שחגגתם גם שנתיים למרכז המבקרים. אז חשוב לי לציין שמרכז המבקרים באמת קיים שנתיים. כן, אנחנו רואים על השולחן גם גבינות, שזה חשוב להגיד על מרכז המבקרים שלכם. לנו יש גם מחלבה של גבינות עיזים, וגם כמובן את היקף שלנו. מרכז המבקרים טומן בתוכו את שני המוצרים. מצד אחד זה היינות שלנו, מצד שני זה הגבינות עיזים שלנו. ומי שמגיע למרכז מבקרים, הוא מוזמן לטעום גם מהיינות וגם מה הגבינות שלנו, לראות סרטון קצר על המשפחה שבעצם הקימה את היקף, שזה שתי משפחות בשם רוזנברג ואשכנזי. התחילו מיקף קטן בשנת 2003 של בסביבות ה-3,000 בקבוקים, וגדלנו השנה לכ-70,000 בקבוקים ולמרכז מבקרים גדול. ולפינוקים גדולים. ופינוקים גדולים, אנחנו עושים גם אירועים במקום, אנחנו משלבים ערבי השקה של חברות שונות, ובכלל כולם מוזמנים לבקר אותנו וליהנות מהחוויה הקולינרית הגלילית, נקרא לזה. עדי בר גולן, מנהלת שיווק ואירועים ביקב אדיר, תודה רבה, תמשיכו להביא לנו תוארים כאלה. תודה גם לך.